תודה שהצטרפתם אליי בפתחה של שנה חדשה. ראש השנה הוא הזדמנות מצוינת לעצור לרגע, להתבונן, להודות על מה שיש לנו בחיינו, לתת תשומת לב לתודעה שלנו, כדי להשאיר אותה גמישה ונוכחת. מצאו לכם מקום נוח לשבת בו או לשכב. אם אתם יושבים, שימו כפות ידיים על הברכיים, ואם אתם שוכבים, הניחו ידיים לצידי הגוף או ברכות על הבטן. לאט עצמו עיניים. קחו לכם כמה נשימות עמוקות, פנימה מהאף והחוצה מהפה. הרגישו איך הבטן ובית החזה עולים ויורדים בעדינות, מסתנכרנים אחד עם השני. נשמו לאט לאט, בלי מתח וללא מאמץ. קחו שוב נשימה עמוקה, וכשהאוויר יוצא, שחררו איתו את כל מה שמיותר לכם כרגע בחיים. שחררו דאגות, כאבים, כעסים, מתחים, אכזבות. נשמו ושחררו, לאט לאט. מכאן נעביר את תשומת הלב לאיברים שלכם ונאפשר להם להתרכך ולהרפות. שחררו את השרירים בפנים, במצח, מסביב לעיניים, והרפו את הלסת. שחררו את השרירים בצוואר, מסביב לכתפיים ולאורך הידיים. נשמו לאט ושחררו. פשוט שחררו. רדו לאורך הגב והגיעו אל הבטן. שחררו כל כאב, כל מתח, וכל מה שנאגר ולא נחוץ לכם. הרפו ושחררו את האגן, ודמיינו איך הוא מתמלא בתנועה רכה ונעימה. המשיכו לאט אל הרגליים והקרסוליים. תנו לכפות הרגליים ליפול החוצה, ושחררו אותן, גם את הבעונות. התמקדו בנשימה שלכם, ושחררו כל מחשבה טורדנית שעולה. אם יש בגוף מקום שעדיין מרגיש לכם מתוח או אולי כואב, העבירו את הנשימה אליו, וישארו איתו עוד קצת, עד שישתחרר וינוח. אני מזמינה אתכם לחשוב על השנה החולפת. היו בה בוודאי לא מעט התמודדויות, אבל אני בטוחה שהיו בה גם דברים טובים שקרו לכם, ובזה נסו להתמקד. קחו רגע לחשוב איך הייתם רוצים שהשנה הקרובה תהיה לכם. מה הייתם רוצים שיקרה בה? איזה חלום קטן או גדול הייתם רוצים להגשים? חישבו על מה שהייתם רוצים לתקן, ואכלו לעצמכם שכל מה שתרצו יתגשם בשנה הזו. קחו עוד כמה נשימות עמוקות, ודמיינו אתכם בעוד שנה מהיום, שכל מה שביקשתם לעצמכם יתגשם. הרגישו את כל הטוב הזה מתפשט בגופכם וזורם בעורקים, כך שייתן לכם כוח להגשים כל מה שהחלתם לעצמכם לשנה הקרובה. נשמו אל הכאן ועכשיו, אל הרגע הזה. התמקדו בדברים
שמשמחים אתכם ועושים לכם טוב בלב. ונסו להתנתק מכל מה שמכניס מתח ולחץ לחייכם. אם עולה מחשבה, שימו לב אם היא מלחיצה, כואבת או מחלישה, ותנו לה ללכת הלאה ולהתרחק, בלי שיפוטיות. המחשבות הן רק מחשבות, והן אינן מגדירות לנו את המציאות. דמיינו את השנה הקרובה כשנה זורמת וגמישה, שנה שנותנת לכם כוח ואנרגיה לעשייה טובה, לשמחה ולבריאות, לא רק של הגוף, גם של הנפש. האמינו שדברים יכולים להסתדר באופן הכי טוב ונכון לכם, אם רק תאפשרו. נשמו ושחררו. מאחלת לכם שתצליחו למצוא בתוככם מקום של שקט ושלווה, מקום שהוא מעבר לפחדים ולהישרדות היומיומית. קחו לכם עוד נשימה עמוקה עמוקה, בריאה ונעימה פנימה, ובעדינות החזירו את תשומת הלב לחדר, לצלילים שמסביב, לתנוחה בה אתם יושבים ושוכבים. לאט לאט פיקחו עיניים. תודה שתרגלתם, תודה שאפשרתם לי ללוות אתכם, שתהיה שנה נפלאה.